Ellie? Slowly. Donuts by Shmini Diner. Guaranteed to be at least 2 years old. עם הגר והיתום, הבנתי את זה כבר? אז בעצם רש"י אומר לנו שכשהלוי בא צריך לקחת ממנו מעשר שני. זה רש"י? כן, רש"י. נשים ממנו את המעשר השני. ואז ניתן את זה לגר היתום, בגלל שהם עניים. או שירי זלצמן. היא החליטה לברוח מהאולפנה. ולעזוב את הבית. כן, והלכה, את יודעת, להתחתן עם השומר של האולפנה. כל פעם בשיעור היסטוריה היא נעלמת, מתנדבת כאילו בלעה אותה האדמה, אני לא מבינה, איפה היא? באמת? ותמסרו לה שהיא הסתבכה ובגדול, ואיתי לא מסתבכים. ותנקו קצת הכיתה, מטונפות. איך היא הסתבכה, אמורה הולכת להרוג אותה? בגדול. לפי דעתי נלך למסור לה את מה שאמורה ביקשה.